ועכשיו נדבר על הבנייה לגובה. אנחנו אומרים שלום לאדריכל שמואל גלברד, לשעבר סגן ראש עיריית חיפה. ערב טוב. והפתעת אותנו, כי אמרת שהפעם ראש העיר חיפה צודקת בכל מה שקשור למדיניות הבנייה לגובה בעיר. כן, בגדול היא צודקת. גם כאן בוודאי יש כמה הערות שכדאי להוסיף. אבל בגדול היא צודקת פעמיים. קודם כל, היא הפקידה את הנושא בידיו של משרד האדריכלים, לדעתי, מהטובים שהמדינה הזו מדי פעם, משרד מנשנער. Okay. זה דבר ראשון. דבר שני, המסמך הזה נועד להגביל את כפי הבנייה שקצת יצאו מפרופורציה, בעיקר בעידן התמאות, כן? וההתנגדות של חברי מועצה, כפי שהבנתי אותה, היא נגד ההגבלה הזו. אז רגע, בוא ננסה להסביר לציבור במה מדובר. קודם כל, אנחנו מדברים על מסמך שמתאר איך חיפה צריכה לבנות לגובה, או איך צריכים לבנות לגובה בחיפה. איך? קודם כל, זאת כבר טעות, כי אי אפשר לקחת את נושא הגובה ולבודד אותו ממרכיבים רבים אחרים של הבנייה. אבל אם זה כבר קרה ומתייחסים לו, כן, אז צריך לדעתי לעבוד בצורה מקצועית ולא פופוליסטית ולא לשרת אינטרס משל מגזר היזמים והקבלנים. אבל צריך להגדיל את הבנייה לגובה בחיפה? תמיד צריך להגביל, כן? צריך להגדיל או להגביל? גם וגם. זאת אומרת, יש מקומות ויש נקודות שבהם אפשר לשחרר. למשל, כל אזור דרום חיפה, כן? מה שנקרא שכונות החוף. נאות פרס, כן? כן, נאות פרס, כן? לדעתי טעו בכך שלא בנו שם מספיק גבוה. ואת ההמשך לכיוון טירת כרמל, אני מקווה שיבנו הרבה יותר גבוה, כמו בטירת הכרמל עצמה. כן. לא יסתירו את הרכס. מגדל וראשו בשמיים. אפשר לשחרר שם, כן? Okay. לעומת זאת, באזורים הרגישים של חיפה ותיקה, שאנחנו אוהבים אותם, שזה הדבר המייחד את איכות החיים בחיפה. כאן צריך להגביל, כן, ולהיזהר. ואנחנו רואים כבר היום שהעיר הולכת ונסתמת בשכונות הכרמל. כן. אז מה חוץ ממשרד האדריכלים שראש העירה לקחה, מצאת טוב במדיניות הזאת? הם קודם כל שמו גבול. מקומות שלפני כן אפשר לבנות עד עשר קומות, כן, הם הגבילו לשבע. לכאורה, הבדל קטן מאוד. באופן מעשי, הבדל מאוד משמעותי, כי הוא יוריד את הצפיפות לרמות הרבה יותר נסבלות. ושוב, את הדיון הזה צריך גם לנהל ממקום של כמה עיר הזו רוצה לגדול עוד. אנחנו רוצים לקלוט כאן את כל הפליטים מאוקראינה, כן? יש גבול. חיפה היא מוגבלת מכל עבריה, היא יכולה לגדול רק פנימה. לגדול פנימה משמעותו על חשבון איכות החיים, על חשבון התחבורה, על חשבון המרחב הציבורי. ערים אחרות יכולות לגדול בלי סוף. כן. לכן אני אומר כך, מחוז חיפה יכול לגדול ולהוסיף הרבה תושבים. העיר חיפה הגיעה קרוב מאוד לגודל הטבעי שלה. אבל רשמנו לפנינו שאתה תומך הפעם במדיניותה של ראש העירייה, אדריכל שמואל גלברד. תודה רבה לך.